שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין 27 במאי לרביעי לא רגע, 27 באפריל לרביעי במאי 2019. כאן אני מדבר על מה שקורה בשמיים, שמשפיע על כולנו בני כל המזלות בשבוע הקרוב. ואנחנו באמת מתקרבים אל זמן שהייתי אומר ככה, הכי בפשטות, תאחזו במה שיש לכם. תלמדו להוקיר את מה שיש לכם. למה אני אומר אתם? אנחנו. גם אני. זה זמן שאנחנו טוב נעשה אם נזכיר לעצמנו את הקדושה שיש לכל מה שיש לנו ביד, לכל מי שיש לנו ביד, לכל מי שיש לנו בסביבה, לכל מה שיש. ודרך הענווה הזאת וההוקרה הזאת וההודעה הזאת, לנוע כדי להגן, לטפח, לתקן ולהאדיר את האור הזה שיש לנו בחיים. רק משם. למה אני אומר את זה? כי אנחנו נכנסים לתקופה שבה המילים שלנו, הרעיונות שלנו, הדרך שבה אנחנו מתווכחים ורבים אחד עם השני, יכולה להגיע לקיצוניות חדשות, יכולה להגיע ל... אנחנו יכולים להגיע למצבים שבהם הרבה פייק ניוז, הרבה אשליות נזרקות באוויר או מתוך ראשינו, גם אנו ממציאים בזמן הזה. אנחנו צריכים להיזהר לא להיות קיצוניים עם המילים שלנו, לא להיות נחרצים מדי. ולזכור שאנחנו מוציאים מילים אם אנחנו מתווכחים עם מישהי או מישהו. אם אנחנו נאבקים על משהו, אנחנו מוציאים את האנרגיה הזאת כדי לתקן ולשפר משהו. בעצם, בבוטום ליין, בשביל להביא להרמוניה יותר גדולה עם האדם הזה או עם הנושא הזה בחיים שלנו. ואת הדבר הזה אנחנו שוכחים שוב ושוב ושוב ושוב. ויוצרים פירודים וקרעים ודיסהרמוניה יותר גדולה שבסופו של דבר מביאה להקצנה בשני הצדדים. אנחנו צריכים ליצור שיח עם מי שמדבר את ההפך מאיתנו. כמה זה קשה, כמה זה יכול להכעיס. ופה הבדק בית שלנו, האם אנחנו באים מכעס. והאם הכעס הזה מנהל אותנו כמו ילד בן 12 שיושב לנו בפנים ואין לנו שום שליטה עליו, או האם אנחנו התבגרנו והשכלנו מעט? האם אנחנו יודעים לשלוט יותר טוב, לתעל יותר טוב את האגרסיות האלה לכדי משהו יוצר ומונה בחיים? לא ותרני, לא פרייר, לא נרצה, אבל גם לא גאוותן, לא שומר על כבודו יותר מעל שלומו. ואני אומר את כל זה כי הרבה פעמים שאנחנו רבים, וזה דבר שלמדתי מאשתי היקרה, איך לריב, איך להתווכח. לצערי לא קיבלתי דוגמה הכי טובה לזה בבית, גם לא דוגמה כזו גרועה, אבל מאשתי למדתי המון. כשאנחנו רבים ומתווכחים ונאבקים בחיים שלנו, אנחנו צריכים להסתכל מעבר לרגע הזה ולהבין שבסך הכל אנחנו רוצים להטיב את מערכת היחסים עם הבן אדם הזה או עם הנושא הזה, כפי שאמרתי. ולכן אנחנו לא יכולים לתת לאגו שלנו להיתקע באמצע ולהביא לפירודים. אנחנו צריכים להתייחס לנושא הזה בצורה אסטרטגית, לא לאבד את הצפון בתוך כל הנושא הזה ולתת לדרמה להתלקח ולשרוף את הבית. להבין שאנחנו עושים בכלל את הדיון הזה כי אכפת לנו. כי יש פה משהו בעל ערך שחשוב לנו. יהיה אשר יהיה. ואנחנו באים להטיב. וזה חשוב לא רק בשבוע הבא, זה חשוב לכל אורך חודש מאי. עד סופו. אנחנו מגיעים לזמן שבו אנחנו יכולים לחוות את הנושאים האלה לא רק ברמה האישית,
אלא גם ברמה הגלובלית. מה עוד קורה השבוע בשמיים? אנחנו יוצאים מיום שבת מתחושה שהיא קצת יכולה להיות תחושה של אנטי קליימקס, ומגיעים דווקא ביום שני, שלישי, לסוג של שחרור שהוא ממש לא רע ונדרש. אנחנו יכולים להרגיש אולי שהחזרה לתוך האינטנסיביות קצת קשה לנו באיזשהו אופן. כפי שאמרתי, תאחזו במי שיש לכם ובמה שיש לכם, תנצרו אותם, תהיו קרובים לליבם ולליבכם. כי למשל ביום ראשון, ג'ונו מרובעת לחירון. ג'ונו מרובעת לחירון, אנחנו יכולים להבין שכרגע מערכות היחסים המשפחתיות והאינטימיות שלנו הם במצב רגיש, הם במצב שיכול להביא לריפוי של פצעים שהיו כבר בעבר, או ליצירה של פצעים חדשים. אם אנחנו לא נאמנים למקום הזה כרגע בחיים שלנו, אז שווה להקדיש למשפחה עכשיו, ושווה להראות לבני המשפחה כמה הם חשובים לנו. מלבד זאת, בוא נראה מה יש לנו. יש לנו בעצם באמצע השבוע את שבתאי שמתחיל לנוע אחורה. כל הנושאים של קריירה, עבודה, התבגרות, נעים קצת אחרת בזמן תקופת הרטרו. אנחנו לא מתפתחים באותה צורה, לא יוצרים מבנים ושיטות באותה צורה. אנחנו יכולים לקפוץ שלבים של התבגרות וסמכות וגדילה בזמן הזה. יום שלישי עצמו וגם יום רביעי הם ימים של יש סוג של שחרור, הם ימים אמנם רגישים, רגישים בשמיים, ושהיכולת שלהם להביא לריפוי היא אדירה בגלל זה, ולכן אלה הימים באמת להיות נאמנים ולהיות קרובים ולטפח ולקדש את מה שיש, את הכי קרובים לנו, את הדברים שאנחנו הכי מזדהים איתם. ביום רביעי הירח וחירון נצמדים, וסטה וונוס נצמדים, כולם במזל תלה. ומרקורי עובר סדרה של מפגשים עם כוכבים שיכולה להוות את אותה אינטנסיביות שדיברתי עליה בחזרה קדימה. הדימוי שאני מקבל בראש זה המאנסטר טראקס האלה שעולות על כל דבר, על הרים וסלעים וגם על מכוניות אחרות, רומסות כל דבר בדרכם. זה סוג של האנרגיה שאנחנו יכולים לחוות בחצי השני של השבוע, של תנועה קדימה מסיבית או הרבה אנרגיה לפחות, מאמורות לא קטנות בדרך, אבל אם יש אנרגיה שיכולה להם, זאת האנרגיה הזאת. שוב, מאיפה הדלק? מבפנים ומהאינטימיות ומהקרוב לי ביותר, מהמזוהה אליי ביותר, ממי ומה שאני. להיזהר מדרמה ביום שישי וכבר להתכוונן לירח החדש שמגיע אלינו בשבת, בלילה, ב-14 מעלות שור. ירח עם הרבה אנרגיות, ירח שמחבר אותנו לחושים, ירח שמחבר אותנו להתחלה של ביסוס חדש כאן בעולם החומר. זמן טוב לרקום יחסים כלכליים ועסקיים, ובכלל, רעיונות שמביאים כסף. זה עכשיו וזה הזמן לתת להם, לזרע הזה בעצם, לשתול אותו באדמת המציאות. לתת להם את המים שהם צריכים, שהם יתחילו לצמוח בחיים שלכם. כל תחילת מאי היא מצוינת לדברים האלה. שיהיה לו שבוע מבורך. ומי שרוצה או רוצים להצטרף לקבוצות שלי, גם קבוצת מתחילות, גם קבוצת ממשיכות או מתקדמות שמחפשת נוספות שיצטרפו אליה, או נוספים כמובן, ליצור איתי קשר ולייעוצים אישיים כמובן. תודה רבה, להתראות.